את הגדרת הכפתורים בעמדת ה-CPG אפשר לחלק לשלושה סוגים כפתורי הטסה, כפתורי חימוש וחיישנים. בואו נתחיל. הטסה, רדיו, בואו נגדיר רדיו, שידור ברדיו, אינטרקום ושידור חיצוני. נעשה escape, adjust controls, נוודא שאנחנו ב-CPG, copilot gunner, ונעשה קליק קטגורי לעמודות. ונגדיר רדיו, RTS. אני מגדיר את זה על המצרת. אינטרקום, רדיו חיצוני ומעבר בין ערוצי רדיו. אפשר למי שיש עוד שתי כפתורים, יכול להגדיר את שני אלה במקום זה. סמן על התצוגה. קורסר. אני מגדיר את זה לא על אקסיס, אבל אני מראה עכשיו. קורסר. ומגדיר את זה על ה-T-Duck. הנה, הגדרתי פה down, left, right ו-up. בנוסף, צריך להגדיר את ה-Enter Trigger. למי שיש אקסיס, במקום אלה, נגדיר את זה פה. הנה, לא. כן, הנה, זה וזה. חימוש. בואו נגדיר את החימוש. בעמדת ה-Copilot Gunner יש לו חימוש לייזר, אפשר לשגר לייזר, אפשר לשגר טילים. בואו נתחיל בבחירת סוג חימוש. כמו בטייס, בעמדת הטייס, קוראים לזה Weapon. אוקיי. גן, למעלה. טילים, אלפייר ימינה, רוקט שמאלה, ואיירטוויר אין לנו. עכשיו נגדיר ירי, first detent, second detent של הטריגר, ו-first detent ו-second detent של הלייזר. הנה הירי, אני מגדיר second כי אין לי first detent, ולייזר, איפה הלייזר? נרשום LRFD ונגדיר את זה. יפה. אוקיי, עברנו על הטסה ועברנו על חימוש. בואו נעבור על חיישנים. בחירת חיישן, OHMD או TAT. Site Select. TAT ו-HMD. הזזה של ה-TAT אפשר להגדיר בציר, אני מגדיר את זה ב-SLU, בכפתורים. תחפש RHG Manual Tracker. RHG. הנה, זה יצא כבר מוגדר, down, left, right, ו-up. למי שיש אקסיס נוסף, מחפש RNG Man Track. זה בערך, הנה, כתוב T-Duck.
right hand grip. שיעבוד לאקוויזישן. כפתור חשוב, לא נעבור עליו עכשיו, אבל נגדיר אותו. נצטרך לחפש RAG site slab. slab, אני רושם slab פשוט. slab. כפתור חשוב. שמירת נקודה. סטור. הנה, סטור. אם מצאנו איזה נקודה ואני רוצה לשמור אותה במחשב, זה הכפתור שעושה את זה. What hot black hot זה הפולאריטי. בוא נגדיר את זה. זום. למי שאין הרבה כפתורים, הוא יכול להגדיר רק את הזום ואת הווייד. נחפש field of view, FOV. wide, zoom, narrow ו medium. סוג החיישן, איזה חיישן משתמש בטאץ? פליר או טבעי? קוראים לזה? Sensor Select. Sensor Select. הגדרתי את זה כבר. פליר או טבעי. עושה את זה הפוך עדיף. יפה, מה עוד נשאר? LMC זה סוג של נעילה, לא נעבור על זה מה זה עושה, אבל צריך להגדיר את זה חשוב. איזה כפתור נשאר לי? נגדיר את זה פה. וזהו, על מה עברנו היום? על הטסה, שידור ברדיו. סמן על התצוגה, איך מזיזים אותו, חימוש, סוג החימוש שנבחר, ירי, חיישנים, בחירה של חיישן, ועבודה עם הטאדס, הזזה שלו, שיעבוד לאקוויזישן, שמירת נקודה, פולאריטי שלו, זום, סוג החיישן, ו-LMC.